עד עכשיו דיברנו על תכונות, דיברנו על, על גנים, אבל למעשה אנחנו לא יודעים מה המהות הפיזית של הגנים האלה, מה עומד, איזה חומר עומד מאחורי הגנים האלה, איך האינפורמציה הזאת שדיברנו עליה מקודדת. וזה יהיה הנושא של הקורס שלנו, השיעור שלנו היום, אנחנו נדבר על DNA בעיקר. נתחיל, נלך קצת אחורה. לפני, רגע, סליחה, לא, ככה טוב לכם? יופי. אז הקרומוזומים נתגלו לפני 130 שנה בערך, 140 שנה, על ידי, אופס, חוקר בשם ולטר פלמינג, שהסתכל על כל מיני תאים וגילה בהם את הגופיפים האלה, הוא קרא להם כרומוזום, כרומו צבע, זום גוף, גופיפי צבע, ועד היום אנחנו רואים אותם בצורה כזאת, או בצורה כזאת כשאנחנו משתמשים בחומרים זרחניים או פלורוסנטיים. חוקר נוסף ששווה להזכיר כאן במקרה הזה הוא תיאודור בוברי, חוקר איטלקי שעבד על קיפודי ים, יצורים ימיים שבהם הביציות הן גדולות וקל לעקוב אחריהן והן גם נמצאות מחוץ לגוף בשלבים שונים של התפתחות, תמיד היוו מודל לדגם לשימוש מחקרי, עד היום משתמשים גם בקיפודי ים וגם בביציות של ספרדיים למשל, וזה מה שתומאס בוברי עשה. הוא ראה את הכרומוזומים, ראה איך תאים מתחלקים, ואתם יכולים לראות כאן, הנה אלה כרומוזומים, ופה זה כתבים שונים, אז כפי שאתם כבר עכשיו יכולים לראות, התאים האלה מתנהגים בצורה מוזרה, הוא מתחלק בצורה מוזרה, רוב התאים לא מתנהגים ככה, וכבר קרוב ל-1900 הוא ציין שאולי זה מה שגורם לסרטן. עכשיו זה היה מאוד מרחיק לכת להגיע למסקנה הזאת אז, כי א', סרטן היה מחלה מאוד נדירה יחסית, וגם לא ידעו שום דבר לתורשה, משמעות של תורשה וכן הלאה של כרומוזומים. אז אנחנו מזכירים אותו פה, אולי נזכיר אותו שוב כשנדבר על סרטן, אם נדבר לקראת סוף הקורס. החוקר הבא, למה זה הולך פה? שאני רוצה להזכיר, כי הוא באמת מילה מתפקיד מאוד חשוב, תומאס מורגן, שהוא למעשה היה הראשון שהוכיח שהתכונות שעוברות בתורשה יושבות על כרומוזומים, או מקודדות בכרומוזום. והוא השתמש בזבובי פירות. זבוב פירות זה הזבובים הקטנים האלה, אם אתם, יש לכם קצת פירות מקולקלים בבית, או אנחנו עושים קומפוסט, אז בקופסה של הקומפוסט יוצאים משם זבובים קטנים כאלה, זה הזבובי פירות, והם מודל מחקרי מאוד, מאוד יעיל, ובניסויים בתאים האלה, בזבובים האלה הוא הצליח להוכיח שהפקטורים או הגנים שדיברנו עליהם עד עכשיו, נמצאים על הכרומוזומים. כמו שאמרתי, זה יצור נוח לעבודה גנטית. א', יש להם הרבה צאצאים. ב', זמן הדור שלהם הוא רק שבועיים, שזה זמן מאוד מאוד קצר בשביל יצור שהוא רב-תאי, אחד היצורים הרב-תאיים שמשמשים למחקר עם הזמן דור הכי קצר. יש להם רק 4 זוגות כרומוזומים, שזה הופך את החיים יחסית לקלים למחקר. והם מביאים מודל שימושי עד היום, וכי אפשר לעשות בהם גם הרבה מניפולציות גנטיות. עד היום במכון שבו אני עובד, אנשים משתמשים בזבובים האלה לצרכים מחקריים. למעשה המעבדה שלי הייתה מעבדה קודם של זבובים, ולקח איזה 20 שנה עד שהזבוב האחרון עזב את המעבדה. אז בזבובים, שזה ייצור מורכב עם כל מיני איברים, כנפיים, רגליים, אנטנות, עיניים וכן הלאה, אפשר למצוא הרבה מאוד מוטציות שאפשר לראות בעין. למשל, הזן שתומאס מורגן עבד איתו, היה זן, כשזן הבר יש לו עיניים אדומות, והוא מצא מוטנט שיש לו עיניים לבנות. ועכשיו הוא יכול לעשות ניסוי, האם המוטציה הזאת, איפה המוטציה הזאת נמצאת, ואיפה נמצאת התכונה.
אנחנו ממש ניכנס לזה, רק ניגע בזה ממש על קצה המזלג, כי אני לא רוצה לנתח את הניסויים האלה לעומק, ניסויים מאוד מורכבים, מאוד מעניינים. באותה תקופה הם היו צריכים לעשות ניסויים כאלה, לחכות המון המון זמן עד שהם מצאו איזשהו מוטנט, אז הם היו צריכים לעבור על אלפי זבובים למצוא מוטציה. חוקר אחר שיצא מהמעבדה גילה שאם מקרינים את הזבובים האלה בקרינת X, קרינת רנטגן, קרינה מייננת, הכל אותם שמות שונים לאותה קרינה, אפשר לגרום למוטציות הרבה יותר שכיחות, יש הרבה יותר מוטציות, וזה חשוב, כי גם לצורך המחקרי וגם בדרך הזאת הצליחו להוכיח שמה שגורם למוטציות, שקרינה גורמת למוטציות. זה נעשה על ידי חוקר בשם מאלר, ומאלר גם היה אחד מגדולי האנשים שנלחמו נגד קרינה גרעינית, נגד שימוש בפצצות אטום וכן הלאה, מהסיבות האלה. אולי נגיע לזה בהמשך הקורס. אז הניסוי שהוא עשה, למה זה לחורה כל הזמן? כן. הוא גילה קורלציה בין ההתנהגות לגנים. אז הוא זיווג זכרים מוטנטיים שיש להם עיניים לבנות, אתם זוכרים? אדום זה זן הבר, זן הבר זה מה שנפוץ, והמוטנט זה, במקרה הזה זה העיניים הלבנות, זה הלבקן. אז הוא זיווג זכרים כאלה עם נקבות בעלות עיניים אדומות. ובדור ה-F1, לכל הצאצאים האלה היו עיניים אדומות. כמו שאתם יכולים לראות כאן, יש לנו פה נקבה עם עיניים אדומות. הסימן הזה, שנייה. אני מניח שזה מוכר לכם, אבל זה נקבה. וזה זכר. אז מה זה? יש יצורים שהם גם זכרים וגם נקבות, קוראים לזה הרמפרודיט. יש הרבה מיני בעלי חיים שבהם זה קיים, והרבה מאוד צמחים, רוב הצמחים זה קיים. זה רק לסימון. קיצור, הוא זיווג את הנקבות עם העיניים האדומות, עם זכרים עם עיניים לבנות. בדור הראשון הוא קיבל רק כל הצאצאים, בין עם זכרים ובין עם נקבות, היו להם עיניים אדומות. ואז הוא זיווג אותם שוב, ובדור השני, שוב, לכל הנקבות היו עיניים אדומות, אבל למחצית מהזכרים היו עיניים לבנות. משהו כזה. אז בואו נשאל אתכם כמה שאלות לגבי הסוג התורשה פה. אז מה דומיננטי כאן? מי דומיננטי, הלבן או האדום? הלבן? אדום. נכון. תזכרו שהעובדה שמוטנט הוא נדיר לא הופכת אותו בהכרח לרצסיבי. זה שיש פה לא הופך את זה בכך, אנחנו לא יכולים לדעת מה רצסיבי ודומיננטי מעצם השכיחות, אבל מזה שבדור הראשון כולם עם עיניים אדומות, אנחנו יכולים להסיק שזה התכונה הדומיננטית. עכשיו, איזו מין תורשה זאת? זה לא ב-Y, אבל זו תורשה שהיא אחוזה במין. התורשה הזאת נמצאת על קרומוזום X. תכף תראו איך זה נראה. אז ככה זה מה שראיתם עד עכשיו, וזה, אנחנו מסתכלים על הקרומוזומים. מה שאתם רואים פה את האדום, זה הקרומוזום עם הדומיננטי, עם התכונה הדומיננטית, זה סתם, ציירו את זה אדום, את הכחול ציירו את הלבן ציירו בכחול, כי כמובן אי אפשר לעשות מזה, זה. אתם יכולים לראות שבדור הראשון, הזכר יש לו X ו-Y. עכשיו, ה-Y אין לו משמעות מבחינת הזה. ה-Y מצויר פה עם הזנב הזה. זה קצת קטן, אבל יש לכם את זה פה. אתם יכולים לראות את הזנב הזה, זה הקרומוזום Y בדרוזופילה, לעומת הקרומוזום X. אז חצי כל הנקבות וכל הזכרים מקבלים או Y או X. הזכרים מקבלים Y. אז נקבות מקבלות X. עכשיו, הנקבות, יש להם, הן באות כבר עם הקרומוזום הזה, שהוא זן בר, שהוא אדום, ולכן לכולן יהיו עיניים אדומות. מה קורה לזכרים? גם הזכרים, הם קיבלו את ה-X מהאימא שלהם. אז ה-X הזה הוא תקין. והעובדה שיש להם Y לא צריכה לשנות לצבע העיניים שלהם. אז מה קורה בדור הבא?
בדור הבא, חצי מהאיקסים של הנקבות ילכו לזכרים, והאיקסים, ולהם יהיו עיניים לבנות. עכשיו, זה קצת מורכב, אני רוצה שתשבו על זה, תסתכלו על זה טוב בבית. אני לא רוצה להעמיק בזה פה, אני לא רוצה להיכנס לדגמי תורשה בצורה כל כך מסובכת. זה בסך הכל די פשוט. אם משהו לא יהיה ברור, תבואו תשאלו אותי שבוע הבא ואני אשמח לענות. באמת תסתכלו על זה, זה לא כל כך מסובך, זה בדיוק מה שלמדנו שבוע שעבר. אם ככה, יש לנו כרומוזומים, ועל הכרומוזומים האלה יש תכונות, יש את הגנים שלנו. אבל זה עדיין לא אומר לנו בדיוק מה קורה, מה מקודד לחומר, לתכונות האלה, כי כרומוזום יש עליו כל מיני דברים. הוא מורכב מכל מיני דברים, ומיד נבין למה. זהו, אני חושב שאני מראה לכם יותר מדי תמונות של אנשים היום, אבל זהו פרדריק גריפית, והוא זה שהראה פעם ראשונה שתכונה יכולה לעבור בצורה לא, על ידי העברה של חומר מת. ותראו את הניסוי, הניסוי די פשוט. הוא עבד במכון פתולוגיה, השאלה הייתה איך עוברות מחלות, וכשהוא הזריק לעכברים האלה, זן מסוים של חיידקים, חיידקים שהורגים את העכבר, זן מסוג S. למה זה S? כי זה היה סמוד, יש לי צבע, קצת צבע אחר. אני לוקח בצלחות פטרי, הוא גידל, מגדלים את המושבות של של החיידקים, הן יכולות להיות או חלקות, או מה שקוראי רף, לא חלקות, מחוספסות. עכשיו, הסמוד האלה הם קטלניים, בעוד שהרף לא מזיקים. שני זנים שונים של אותו חיידק, הסמוד הרג את העכבר, הרף לא, כן, הסמוד הרג את העכבר, הרף לא עשה לעכבר הזה שום דבר. וככה יש לנו שני זנים שונים של חיידקים, כשהוא לקח את הזן הזה, את הסמוד הזה, וחימם אותו, בישל אותו, החיידקים האלה מתו, הם מתו, והעכבר נשאר בחיים. עכשיו, בניסוי הבא, הוא לקח חיידקים מזן הרף, מהזן המחוספס, ערבב אותם עם חיידקים מתים שגורמים למוות, והזריק אותם והעכבר מת. כלומר, תערובת של חיידקים קטלניים מתים עם חיידקים לא מזיקים חיים, יכול להרוג את העכבר, ולא רק שהוא יכול להרוג את העכבר, אלא מהעכבר הזה אפשר לבודד חזרה את הזן המקורי, את הזן הזה, הזן שהורג. כלומר, מה המסקנה? המסקנה שיש משהו בתוך החיידקים האלה, משהו שבשבילו החיידקים לא צריכים לחיות, שיכול לעבור לחיידקים אחרים. אז טוב, זה מסביר מה שהראיתי לכם עכשיו, ערבב את החיידקים קטלניים, מומתים, הזריק אותם, וכך למעשה הראה שלחיידקים יש יכולת להעביר מידע תורשתי, או מידע כלשהו, מחיידק מת לחיידק חי. והשאלה הגדולה היא, מה יכול להיות החומר הזה? אז מורגן כבר הראה שיש לנו כרומוזומים, וגריפית הראה שזה לא, התאים לא צריכים להיות חיים בשביל זה, ואנחנו יודעים שכרומוזומים מורכבים מ-DNA ומחלבונים. שני המרכיבים העיקריים שלהם הם DNA, שזה סוג אחד של חומר, נדבר עליו היום, נלמד עליו הרבה, חלבונים נלמד עליו בהמשך. עכשיו, DNA הוא פולימר, מיד נגיד לכם מה זה פולימר, שמורכב מארבע תת יחידות שונות, מארבעה בסיסים שונים. לעומת זאת חלבון הוא פולימר הרבה הרבה יותר מורכב, הוא מורכב מ-20 תת יחידות שונות. והשאלה היא, על מה אתם מהמרים? אתם חושבים שמי מעביר את התכונה, ה-DNA או החלבון? תחשבו, ה-DNA הוא מולקולה מאוד פשוטה, מולקולה
טיפשה. יש לה בסך הכל 4 תת יחידות שונות, לעומת החלבון. מה אתם הייתם אומרים שיהרוג את שיעביר את החומר התורשתי? איפה הוא יכול להיות מקודד, בחלבון או ב-DNA? נו, אף אחד לא מוכן לאמר? טוב, בואו נסביר לכם קודם מה זה פולימר, אולי תחשבו בינתיים. פולימר זה שרשרת ארוכה של תת יחידות, שכל אחת מהן קוראים לה מונומר, והם, זה תת יחידות, פה כתוב שהן חוזרות, שקשורות זו בזו. אז ה-DNA מורכב מ4 תת יחידות שונות, הן יכולות להופיע בכל סדר שהוא, וזה מולקולה מאוד ארוכה. אותו דבר חלבון, גם מולקולה ארוכה שמורכבת מ-20 תת יחידות שונות שמחוברות אחת לשנייה. יש פולימרים אחרים, למשל אלה פולימרים טבעיים, יש אחרים, עמילן, תאית וכן הלאה. יש גם פולימרים מלאכותיים, למשל פלסטיק. פלסטיק הוא פולימר מלאכותי חשוב. אם ככה, השאלה היא מי מעביר את החומר, ה-DNA או החלבון, או אולי בכלל משהו אחר. ובשנת 1944, אוסוולד אברי עשה ניסוי מכריע שבו הוא הכריח את זה. אחד משני הניסויים הכי חשובים, שבו הם הוכיחו ש-DNA הוא החומר התורשתי. אז הוא לקח קודם כל, אז הוא חזר על הניסוי של גריפית, הזריק את ה... הרג את החיידקים המזיקים, הרבב אותם עם חיידקים לא מזיקים, הזריק אותם, עכבר מת. עכשיו, בשלב הבא, הוא לקח, הוא השתמש בחומרים שונים שהורסים מרכיבים שונים שיכולים להיות בחיידק החי. למשל, יש מה שקוראי רב סוכרים, פוליסקרידים, נמצאים בחיידקים, חיידקים חיים, חיידקים מתים, הוא פרק אותם, הרבב את זה, עדיין עכבר מת. אותו דבר הוא עשה עם שומנים, עם ליפידים, גם לא הזיז, החומר הזה המשיך להעביר את האינפורמציה המזיקה לחיידקים הלא מזיקים. הוא עשה את זה עם, מה זה היה עוד? עם RNA, אם עוד לא יודעים מה זה, נדבר על זה בהמשך. הוא עשה את זה עם חלבונים, הוא הפיק, הרס את החלבונים, עדיין העכברים מתו. ורק כאשר הוא הרס את ה-DNA, הוא השתמש ב-DNAs, העכברים נשארו בחיים. הוא פרק את ה-DNA מתוך החיידקים המתים והמזיקים, והזריק את זה חזרה, והזריק את זה עם החיידקים החיים, העכברים שרדו. כלומר, כנראה שהאינפורמציה נמצאת ב-DNA. זו הייתה הוכחה מאוד מאוד חזקה, ותכף אני אציג לפניכם עוד ניסוי שמוכיח את זה, בצורה טיפה יותר מורכבת. בשביל זה אני צריך קודם להציג בפניכם את הבקטריופאז'ים. יש לנו פה צילום של מיקרוסקופ אלקטרוני, יש לנו פה למטה החום הזה, זה חיידק, זה תא חיידקי, ועליו נמצאים בקטריופאז'. בקטריופאז' הוא כמו וירוס, כמו הווירוסים שתוקפים אותנו, רק שזה וירוס שתוקף חיידק. הוא מזריק את החומר התורשתי שלו לתוך החיידק, והחיידק יודע לעשות הרבה בקטריופאז'ים חדשים, ואז החיידק מתפוצץ ובקטריופאז'ים חדשים יוצאים לסביבה. זה הווירוס החיידקי. והניסוי המכריע של צ'ייס והרשי ב-1952 הוכיח באמצעות הכלים האלה שה-DNA הוא החומר התורשתי. אני אציג לכם את הניסוי, כי הוא באמת ממש ניסוי ממש יפה. אז ראשית כל, בקטריופאז' בנוי מחלבון. הנה, הדבר הזה שאתם רואים פה מסביב זה חלבון, ויש לו בפנים, בתוך הראש, יש לו גם DNA. ואת אחד המרכיבים האלה, או את החלבון או את ה-DNA, הוא מעביר לחיידק. זה היה ידוע, כי עובדה שהחיידק, בעקבות ההעברה הזאת, מסוגל ליצור בקטריופאז' חדש. ממרכיבים בסיסיים, אבל האינפורמציה מקודדת במה שהבקטריופאז' מכניס פנימה. אז הרשי וצ'י סימנו את כל אחד מהמרכיבים לחוד, ואז הם הראו שרק ה-DNA חודר לחיידק, וזאת הייתה ההוכחה הסופית ש-DNA הוא חלבון עם החומר התורשתי. אני אראה לכם את זה. איך בדיוק הם עשו את הניסוי, כי זה ניסוי נחמד. אז הניסוי מתבסס קודם כל על הידיעה ש-DNA מכיל זרחן. את זה כבר ידעו קודם, ידעו בדיוק מה הרכב הכימי של ה-DNA, בין השאר הוא מכיל זרחן, וחלבון מכיל לעומת זאת גופרית. יש לנו גופרית בחלבון.
אם יש חלבונים שמתקלקלים, אתם יכולים, יש ריח של ביצים מקולקלות, זה ריח של גופרית, זה ריח של גופרית, איזשהו גז שמכיל גופרית. אז, ויש איזוטופים רדיואקטיביים של שני היסודות האלה. מה זה איזוטופ רדיואקטיבי? איזוטופ רדיואקטיבי זה גופרית כמו גופרית אחרת, אבל בגלל איזשהו מבנה שונה של האטום שלה, היא פולטת קרינה, קרינה רדיואקטיבית שאפשר לזהות אותה באמצעים במעבדה, למשל על ידי חשיפה לסרט, לסרט הצילום, או על ידי מכשירים שמסוגלים לזהות את הקרינה הזאת. ושימוש בחומרים רדיואקטיביים היה עד לא מזמן, ובחלק מהמקומות עדיין, אחד האמצעים הכי יעילים לעשות מחקר ביולוגי. אז זאת מערכת הניסוי שלהם, הם לקחו חיידקים, הם גידלו, גידלו שתי תרביות של חיידקים, זאת פה עם האדום, הם גידלו אותה עם גופרית רדיואקטיבית וקיבלו חיידקים שמסומנים בגופרית רדיואקטיבית. מהחיידקים האלה יצאו בקטריופאז'ים. אותו דבר כאן, הם פה הם פשוט עשו את זה עם חלבון, הם סימנו את החלבון עם זרחן רדיואקטיבי. עכשיו הם שברו את התאים והפרידו אותם על ידי סירקוז למה שיורד למטה, כלומר לשברי חיידקים, לעומת הפאז'ים שהם הרבה יותר קטנים ויותר קלים והם נשארים בתמיסה. אז למעשה הנה פה הפלט של החיידקים נמצא פה, ובפלט אנחנו מוצאים, כשסינו את החלבון, הפלט לא רדיואקטיבי, מה שרדיואקטיבי זה הנוזל למעלה. כי מה שנכנס לפאז'ים ומה שנמצא בנוזל מסביב, זה רדיואקטיבי, זה החלבון. החלבון לא נכנס לתוך התא. לעומת זאת, כאן הם ראו שהפלט של חיידקים הוא זה שהוא רדיואקטיבי, בגלל שה-DNA נכנס פנימה, בעוד שה-DNA יצא מהפאז'ים, הם הזריקו את כולו לתוך החיידקים, ואנחנו רואים שהחומר, הרדיואקטיביות הולכת יחד עם החומר התורשתי. בניסוי התחתון אתם רואים, החומר התורשתי זה שנכנס, הוא זה שרדיואקטיבי, ואנחנו יודעים שמה שמסומן זה DNA. בואו נראה לכם גם סרטון כדי שזה יהיה יותר ברור. נשים לכם את המיקרופון פה. In the Hershey Chase experiment, bacterial viruses called phage were used to demonstrate that DNA is the genetic material. The phage used in this experiment consisted of a DNA molecule surrounded by a protein coat. When phage infect bacteria, they attach to the surface of the bacterium and inject the DNA into the cell. The protein coat remains on the outside of the cell. In the first part of the experiment, phage were produced in a medium containing S35 radioactively labeled amino acids. This resulted in a phage population with S35 labeled proteins, but no radioactive label in the DNA. The phage were then allowed to infect the bacteria. The phage attached to the bacterial cell and injected their DNA, but the radioactively labeled protein coat remained on the outside of the cell. The phage produced in these cells contained no radioactivity. Vigorous shaking caused the empty protein coats to be removed, but did not interfere with production of new phage in the cell. In the second part of the experiment, phage were produced in a medium containing P32 labeled deoxyribonucleotides. This resulted in a phage population with P32 labeled DNA, but no radioactive label in the protein. When the phage infected the bacteria, the P32 labeled DNA entered the cell and could be found in phage subsequently produced in the infected bacteria. This demonstrated that the DNA, but not the protein, carries the genetic information for a new generation of phage. אוקיי, אני מקווה שזה ברור. אם ככה בתחילת, בסוף שנות ה-40, תחילת שנות, כן. אתה יכול לחזור לפלאז'ים?
זאת, כן. טוב, יש לנו פה, תסתכלו, למעלה זה ניסוי ראשון, למטה זה הניסוי השני. הם גידלו פאג'ים שהם היו מסומנים רדיואקטיבית או בחלבון למעלה או ב-DNA למטה, ואז הם בדקו איפה נמצא החומר הרדיואקטיבי. האם החומר הרדיואקטיבי נמצא בתוך החיידק, כשאנחנו יודעים שמה שנמצא בתוך החיידק זה החומר התורשתי, או האם הוא נמצא מחוץ לחיידק. אז בתוך החיידק, כשהם סימנו אותו, סימנו את ה-DNA רדיואקטיבית, אז הם ראו שהרדיואקטיביות נמצאת בתוך החיידק. כלומר, החומר התורשתי הולך יחד עם ה-DNA. לעומת זאת למעלה, החומר התורשתי נכנס בלי רדיואקטיביות, כי היא נשארה בחוץ. אם ככה, בסוף שנות ה-40, תחילת שנות ה-50, היה כבר די ברור ש-DNA הוא החומר התורשתי. במקביל, חוקר בשם צ'רגף בדק מהו ההרכב של ה-DNA מבחינת הבסיסים, מיד נראה בדיוק איך נראה המבנה, והוא גילה שה-DNA, הידוע שה-DNA מכיל 4 בסיסים שונים, זה כבר ידוע, דום, T, A, C ו-G. תימידין, אדנין, ציטוזין וגואנין, מבחינתנו זה מספיק האותיות הראשונות, והוא ראה שתמיד הריכוז, הכמות של T וה-A זהה, והכמות של ה-C וה-G זהה. לעומת זאת, הכמות של T ו-C בהחלט יכולה להיות שונה, כמו גם A ו-G. הוא בדק את זה בהרבה מאוד יצורים שונים, ובכל יצור היה מצב שונה. למשל, יש מצב מבחינת היחס בין ה-T וה-C. אם פה למשל יש לנו 31% T, נגיד בן אדם 31% T או A, ובסביבות 20% C ו-G. כלומר, אבל T ו-A כמעט תמיד אותו דבר. ולא משנה באיזה יצור הם מסתכלים על חיידקים, או על בני אדם, או על רקמות שונות, תמיד תמיד הזה T שווה A ו-C שווה G. ואלה מה שמכונה חוקי צ'רגרף, ומיד נבין למה זה היה משמעותי. והשאלה הבאה הייתה באמת, אחרי שהוכיחו ש-DNA הוא החומר התורשתי והיו יודעים חוקי צ'רגרף, אנחנו צריכים, האתגר הגדול היה לפענח את המבנה שלו. כיצד בנוי המבנה התלת-מימדי של ה-DNA, וכיצד זה מאפשר את התכונות התורשתיות. שני חוקרים בלונדון, מוריס ווילקינס ורוזלין פרנקלין, אני בכוונה סימנתי אותה בבולד, תבינו למה, השתמשו בקריסטלוגרפיה של קרני X כדי לחקור את המבנה של מולקולה. קריסטלוגרפיה של קרני X זה מין שיטה שאתה לוקח גביש של איזשהו חומר, ואולי אני אסביר את זה בצורה אחרת. אם אני רוצה לדעת את המבנה של זה, אבל אני לא יכול להסתכל על זה ישירות, אני יכול להטיל על זה אור ולהסתכל איך נראה הצל של זה. ואז אם אני אעשה את זה עם מנורות מכל מיני צדדים, אולי אני אצליח לשחזר את המבנה של זה לפי הצל. אותו דבר למעשה קורה בקריסטלוגרפיה של קרני X. אנחנו מקרינים גביש של חומר, והמרכיבים של הגביש גורמים להסתה של קרני ה-X ויוצרים איזשהו דגם. ואם אתה נורא נורא חכם, וגם אם יש לך מזל ויצרת גביש טוב, אז תוכל להצליח לפענח מזה את המבנה. הטכנולוגיה מאוד מסובכת, וזה היה די בהתחלה אז שהשתמשו בשיטה הזאת, כי זה מחייב כל מיני דברים. א', אתה צריך להיות מסוגל לגבש את ה-DNA, אתה מסוגל לעשות את החישובים, אתה מסוגל לקבל תמונות, ורוזלין פרנקלין הייתה ממש טובה בזה. רוזלין פרנקלין הייתה חוקרת צעירה, ממשפחה יהודית עשירה באנגליה, שהיא גם ביקרה בארץ, הייתה פה איזושהי תקופה, ובאותה תקופה לנשים החיים במדע הם מאוד מאוד קשים, עוד יותר קשים מאשר היום, והתייחסו להם בבוז ובעוינות וכן הלאה, הם לא יכלו לשבת במועדון הסגל, ובאופן כללי זה גם לא היה מקובל במיוחד. רוזלין בכל זאת הצליחה לעשות עבודה מאוד מאוד יפה, זה היה גביש המדהים שלה, ועם זה, והיה לה את זה, אבל היא עדיין לא יודעה מה המבנה.
אבל התמונה הזאת שלה אפשרה לווטסון, שהשיג אותה כנראה בלי רשות, להשיג יחד עם ווטסון וקריק, את שהמבנה ה-DNA הוא סלילי. מי שמבין יכול להסתכל על זה ואולי להגיע למסקנה שזה סלילי, שזה מבנה סלילי. אני לא מסוגל, אבל, וגם אפשר להסיק מזה כל מיני דברים אחרים על רוחב הסליל, מרחקים בין בסיסים וכן הלאה. ומהנתונים האלה ומנתונים נוספים, ווטסון וקריק הגיעו למסקנה שלדנ"א יש שני סיבים שהם יוצרים סליל כפול. הנה זה הדגם שהם בנו, דגם מכל מיני חלקי מתכת, הם בנו אותו בצורה שאמורה להתאים. זו תמונה שצולמה ב-1953, כשפענחו את זה, ווטסון היה בן 23, קריק היה בן, פרנסיס קריק היה בן 35. זה היה הישג מאוד מרשים, זאת אומרת, זה הישג מאוד יפה, אבל הוא התבסס במידה רבה על שני דברים. הוא התבסס על חוקי צ'ארגרף, והוא התבסס על התמונות אקס-ריי שהם גנבו או השאילו שלא בידיעתה מרוזלין פרנקלין. הם באמת פרסמו את המאמר שבו הם מפרסמים את הסליל הכפול, ובקצה, בסוף המאמר הם אומרים, מהמבנה הזה אולי אנחנו יכולים להסיק את הפעילות של המבנה, את איך הסליל הזה עובר שכפול. המאמר של פרנקלין פורסם במקביל. בערך 10 שנים אחר כך הם קיבלו פרס נובל, ומי שקיבל את הפרס נובל היו ווילקינס, ווטסון וקריק. פרנקלין לא קיבלה את הפרס נובל. אתם יודעים למה? מה? לא, זאת לא הייתה הסיבה, הסיבה הייתה שהיא נפטרה קודם, היא נפטרה מסרטן ב-1958, אולי בגלל כל הקרינה הזאת שהיא עבדה איתה. חוץ מזה מותר, אפשר רק 3 יכולים לקבל את הפרס. אנחנו לא יכולים לדעת מה היה קורה אם היא הייתה נשארת בחיים. מי מהם היה מקבל את הפרס? הפרס מוגבל לשלושה אנשים בלבד. אבל אנחנו חשוב שנזכור אותה, כי באמת הזאת אחת אלה שתרמו הכי הרבה להבנה הבסיסית הזאת שה-DNA הוא מבנה תלת מימדי. אם ככה, לפי המודל הזה, מה שאנחנו קוראים ווטסון וקריק, ה-A מתחבר רק ל-T, ו-C מתחבר רק ל-G. וזה מתאים לחוקים האלה, לחוקי צ'ארגרף, כי אם אנחנו נסתכל עכשיו בציורים, אנחנו נראה כמה ציורים שונים, אז הנה פה יש לנו פה ציור בסיסי של הגרעין, פה בצד הזה, של הסליל הכפול. אתם יכולים לראות T תמיד מול A ו-C תמיד מול G. פה זה מבנה קצת יותר מפורט מבחינה מולקולרית. יש לנו פה עוד ציורים נוספים, ואנחנו היום נבין גם למה המבנה הזה היה כל כך חשוב מבחינת ההבנה של השכפול. יש פה עוד כל מיני ציורים. אז בואו נראה ככה, ה-DNA מורכב מ4 סוגי נוקלאוטידים שונים. מה זה נוקלאוטיד? נוקלאוטיד מכיל כמה וכמה מרכיבים. מרכיב אחד זה קבוצת זרחן. אתם זוכרים, כבר דיברנו על זרחן שאפשר לסמן באמצעות ה-DNA, אז יש לו קבוצת זרחן. יש לו את המחומש הכחול הזה, שזה סוכר. ויש לו את הקבוצה הזאת, למעשה יש לנו פה ציור של, במקרה הזה, של אדנוזין, או דאוקסי אדנוזין. זה האדנין שמרכיב אותו. זה למעשה המרכיב היחיד שהוא שונה בין 4 הבסיסים. כל שאר הבסיסים, כל השאר הוא דומה, לכל 4 יש פוספט, לכל 4 יש את אותו סוכר, אבל יש את 4 הבסיסים השונים. הנה, יש לכם פה תימין, אדנוזין, ציטוזין וגואנין. והם מאפשרים את מה שיש לנו כאן. מה שאתם עוד יכולים לראות, ואולי זה יסביר לכם משהו אחר, אתם יכולים לראות, כל שיש יותר קשרים בדרך כלל בתוך מולקולה כלשהי, אז בדרך כלל המולקולה הזאת יותר יציבה ויותר חזקה. אז אתם יכולים לראות בלמעלה, ה-A וה-T, יש ביניהם שני קשרים.
לעומת זאת בין ה-C, הנה פה יש לנו שני קשרים, לעומת זאת בין ה-C וה-G יש שלושה קשרים. ולכן DNA, כמה שיש בו יותר C ו-G, הוא יותר יציב, יותר יכול לעמוד בחום. לכן יצורים שהם חיים במקומות מאוד חמים, למשל חיידקים שחיים במקומות מאוד חמים, יהיה להם הרבה יותר CG מאשר יצורים שחיים במקומות פחות חמים. אם ככה זה המבנה, ועכשיו באה השאלה איך ה-DNA משוכפל. אנחנו הרי יודעים שהוא חייב להיות משוכפל, אנחנו מתחילים מתא אחד שיש בו את התכונה ומסיימים עם בן אדם שלם. כלומר ה-DNA הזה צריך לעבור מספר גדול של הכפלות, או מה שאנחנו מכנים שכפולים. אז כפי שכבר ראיתם כאן, אפשר לראות את זה פה, שני הסיבים למעשה, נראה פה יש איזה מקום שרואים את זה טוב, שני הסיבים האלה למעשה משלימים אחד את השני. בכל מקום שיש A, יש מולו T, בכל מקום שיש C, יש מולו G, כלומר אם אני הופך את זה, אז למעשה כל אחד יכול להיות גלופה של השני. כי ברגע שאני קורא אחד, אני יכול לדעת מיידית מה עומד מולו, כי מול כל A עומד T, מול כל C עומד G. ולכן כל אחד מהם יכול לשמש כגלופה לבניית הסיב החדש, בעת ההכפלה וגם בעת תיקון של ה-DNA. עכשיו בזמן ההכפלה הסליל הכפול נפתח לשני סיבים חדשים, ושני הסיבים החדשים נבנים עליו, על אותם סיבים מקוריים. הנה יש לנו פה תמונה איך שזה נעשה, אנחנו קצת נקדיש לזה זמן עכשיו. אבל יש לנו פה סיב אחד, והסיב הזה נפתח. ועל כל אחד מאלה נבנה סיב חדש. החדש פה מצויר בצהוב, הישן בכחול, אנחנו יכולים לראות ככה. וכשזה מסתיים, אנחנו יכולים לקבל למעשה שני סיבים חדשים. וסיימנו את תהליך של ההכפלה. אנחנו יכולים לראות את זה גם פה. הנה, זה המולקולה ההורה. זה התחלק, נפתח, ועל כל אחד מהם נבנה אחד חדש. אני אראה לכם בסרטון. שם רואים את זה ממש יפה. DNA polymerases catalyze the synthesis of new DNA strands from a DNA template. DNA polymerases require a pre-existing RNA or DNA strand, the primer, to initiate new DNA synthesis. These polymerases add deoxyribonucleotides only to the 3' end of a growing strand. Taking a closer look at the nucleotide polymerization reaction, the 3' end of the primer contains a free 3' hydroxyl group. The 3' hydroxyl reacts with the 5' end of the next free nucleotide to be added. Free nucleotides continue to be added to the growing DNA strand by the same type of reaction. Overall, the new DNA strand grows in the 5' to 3' direction. Okay, מה שראיתם פה זה למעשה כיצד בסיס אחר בסיס אחר בסיס מתחבר, וזה יכול להתרחש בקצבים מאוד מאוד מהירים. אנחנו לא ניכנס בכוונה לפרטים האלה של 3 ו-5, אבל אנחנו כן צריכים לדעת שיש פה עניין של כיווניות. ומיד נראה מה המשמעות של כיווניות. אני לא רוצה לבלבל אתכם בכיווניות הזאת, אבל אנחנו צריכים לדעת שהיא קיימת. אנחנו צריכים לדעת שה-DNA יכול לעבור הכפלה רק לכיוון אחד, כי זה יסביר תופעות משמעותיות של ביולוגיות משמעותיות, שמיד נגיע אליהן. אז הכפלת הגנום היא תהליך שהוא גם מורכב, הוא גם מדהים ברמת הדיוק שלו. כמות הטעויות היא מאוד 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 קטנה. למשל, בגנום האנושי שלנו יש 3 מיליארד בסיסים, או אם אנחנו מציירים את זה, 3 כפול 10 בתשיעית. מספר מאוד גדול, 3,000 מיליון בסיסים. וניתן לכם אנלוגיה, נגיד עמוד אחד, עמוד מודפס אחד בספר, מכיל משהו כמו 3,000 אותיות. אתם צריכים להעתיק מיליון עמודים, ואתם צריכים לעשות את זה מהר, אתם צריכים לעשות את זה תוך כמה שעות. מותר לכם להשתמש בהמון כתבנים, אבל אסור לכם לעשות שגיאות. כל שגיאה יכולה להיות קטלנית. שגיאה אחת יכולה לגרום לאסון. אז קורות שגיאות,
ורוב השגיאות לא מזיקות ולא משפיעות, אבל פוטנציאלית שגיאות יכולות לגרום לבעיות. לכן המנגנון השכפול הוא מאוד מדויק ומכיל מערכת של הגהה ותיקונים וכן הלאה. אז זה המשמעות של הכפלת הגנום. עכשיו, מאיפה מתחילים? מהקצה? מהאמצע? לא ברור. אם ככה, ההכפלה מתחילה במקורות הכפלה. יש לנו סיבים, אני תכף נראה תמונה של זה, יש לנו מקורות הכפלה, ובמקורות הכפלה זה המקום שבו הסליל הכפול, אם אתם רואים, הוא צריך להיפרד, ואז נפתחת, נוצרת בועית. הנה, למשל, בקרומוזום החיידקי יש לנו רק בועית אחת. יש לנו פה קרומוזום חיידקי, החיידקים יש להם קרומוזום מעגלי. הוא למעשה מעגל סגור על עצמו, והוא נפתח, תזכרו, זה סליל כפול, הוא נפתח, ולאט לאט נבנה על כל אחד, למעשה לא כל כך לאט, זה מאוד מהר, נפתח על כל אחד, נבנה על כל אחד מהם סליל חדש, ואנחנו מקבלים בסופו של דבר הפרדה לשני קרומוזומים חיידקיים חדשים. יש פה את המזלגות הכפלה. אני אשאל אתכם שאלה, אני אומר, תחשבו עליה. מחזור התא בחיידק הוא 20 דקות. כל 20 דקות החיידק יכול להתחלק וליצור שני חיידקים חדשים. אבל זמן ההכפלה הוא 40 דקות. אז איך אתם יכולים לפתור את הבעיה הזאת? לוקח, בכל חיידק יהיה קרומוזום, החיידק יתחלק, יהיה בו קרומוזום. איך אפשר, אם זה לוקח 40 דקות, איך אתם יכולים לעשות את לפתור את הבעיה? זו בעיה הנדסית, או בעיה מסובכת. בואו ננסה לצייר את זה אולי. יש לנו פה בועית הכפלה, וזה נמצא בתוך חיידק. עכשיו, אחרי 20 דקות, יש לנו שני חיידקים. בכל אחד מהם יש קרומוזום. אבל איך הוא, אבל אם זה עוד לא הצליח, אבל אם זה לוקח 40 דקות, איך אפשר לפתור את זה? אתם לא צריכים לדעת ביולוגיה בשביל זה, זו שאלה לוגית פשוטה. לא פשוטה, היא מסובכת, אבל... נו, אף אחד אין רעיון? נו, בוא נראה. אמנם ההכפלה מתחילה רק מפה. אני אתן לכם רמז. היא יכולה להתחיל רק מפה, והיא יכולה להתחיל כמה פעמים שאנחנו רוצים מפה. תוך כדי שמקפיא ומקפיא שוב פעם. נכון, יפה מאוד. ידעתי שתענה עליו, נכון. מה שקורה, זה, יש לנו את הדבר, נגיד את הדבר, את המזלג הזה. עכשיו פה אפשר להתחיל עוד פעם. אז למעשה מה שהחיידק מוריש, הסבא של החיידק הזה, הוא התחיל לשכפל את ה-DNA לנכדים שלו. ועכשיו, אז למעשה פה יש לנו כבר כאלה שכבר הגיעו, הם כבר בשלב שהם עשו חלק מההכפלה שלהם, וגם הם יתחילו לעשות את זה בשביל הנכדים שלהם. נעשה את זה ככה. בצורה כזאת אפשר להתגבר על הבעיה של... ששכפול של DNA לוקח זמן רב יחסית למחזור התא בחיידק. אבל ביצורים שהם לא חיידקים, ביצורים רב תאיים, דברים קורים בצורה אחרת. כי הגנום שלנו הוא הרבה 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 יותר גדול. אם הגנום של חיידק, אם הגנום שלנו אמרנו שהוא 3 כפול 10 בתשיעית, ויש גנומים שהם גם פי 10 יותר גדולים מזה, הגנום של חיידק הוא משהו כמו, אני יודע, בוא נעשה חיידק קטן, 3 כפול 10 בשישית. כלומר, שלושה סדרי גודל יותר פחות מהחיידק. משלנו. את החיידק הוא 3 סדרי גודל. אם זה לוקח 40 דקות, אז היה צריך לקחת 3 סדרי גודל, היינו יכולים לחכות ימים רבים עד שכל אחד מהDNA הזה יעבור הכפלה. אז איך אפשר לפתור את הבעיה הזאת כאן? איך הייתם פותרים את הבעיה? יש יותר ממקור הכפלה. בדיוק, נכון. יש יותר ממקור הכפלה אחד. יש לנו פה הרבה מקורות הכפלה, בעיקרון אפשר... אין הגבלה עקרונית על מספר מקורות הכפלה. בדרך כלל מקורות הכפלה נמצאים אחד מהשני, מרחק אחד מהשני, מרחק משהו כמו 100,000 בסיסים, אבל זה נותן לנו משהו כמו 7-8 שעות לשכפל את כל הגנום. הפרטים שנתתי לכם עכשיו זה לא מספיק לעשות את החישוב, אבל יש לנו מקורות, אבל בתאים עוברים החלוקות הן מאוד מאוד מהירות. בתאים עוברים בשלב מוקדם יש לנו המון מקורות הכפלה קרובים אחד לשני, וכשאפשר לעשות כמה מקורות הכפלה שאנחנו רוצים, אז אפשר להתגבר על הבעיה.
אבל זה יוצא לנו בעיה אחרת. זה מחזיר אותנו אחורה למה שהחיידק עושה. החיידק משכפל את ה-DNA לנכדים. אנחנו לא יכולים לשכפל, סליחה, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. כי אם התא יתחיל להפעיל בועיות לפני שהוא סיים להכפיל את כל הגנום, אז הצאצאים שלו יהיה להם בלגן שלם. ואסור, מותר שיהיו רק שני עותקים, אסור שיהיו יותר משני עותקים בכל תא. יש עותק אחד, ואחר כך אחרי ההכפלה יש לנו עוד עותק, אבל לא יותר מזה. לכן, ביצורים שהם לא חיידקים, ההכפלה מתבצעת בשלב אחד של מחזור התא והחלוקה בשלב אחר. אין את המצב הזה שיש לנו בחיידקים. אולי עוד נקודה, כי אני אראה לכם איזה סרטון שנוגע בנקודה קצת אחרת שקשורה להכפלה. אתם רואים שיש פה סליל כפול. עכשיו, לכל אחד, רובכן, בטח היה באיזשהו שלב בקריירה שלכם, בחיים שלכם, צמות, אז אתם יודעים שלפתוח צמות, צריך לפתוח מהקצה. אם אנחנו פותחים צמות מהאמצע, אז אנחנו יוצרים פלונטר. אני מניח, אני לא יודע, לא יהיה לי אף פעם צמות. והסליל הכפול הוא למעשה צמה, הוא מלופף אחד על השני. איך אנחנו יכולים לפתוח סליל כפול וליצור בתוכו בועית? מה אנחנו צריכים לעשות כדי לפתור את הבעיה הזאת? איזשהו רעיון? לאף אחד לא היו צמות? טוב, הפתרון הוא, נגיד, מה עושים כשהצמה ממש ממש מסתבכת? גוזרים אותה, יפה, בדיוק. אז במקרה של ה-DNA עושים, גוזרים את זה עוד לפני שזה, עוד לפני, כדי להימנע מסיבוך, כי אפשר לגזור ולחבר בחזרה, מה שאי אפשר לעשות עם צמות. אז בואו תראו סרטון ממש חביב שמסביר את התופעה הזאת. רגע. רגע, אנחנו לא צריכים לשמוע את זה. כן. האמת שאין פה... הנה, יש לנו פה שני סיבים. אני אעשה לכם חושך. וזה המולקולה החיידקית עגולה, אבל הבעיה קיימת בדיוק באותה צורה גם במקרומוזומים שלנו. הנה. יכול להיות שזה יכול להיות יותר מסובך. עכשיו השאלה היא איך אפשר לפתוח את הסיבים. אנזים שקוראים לו טופואיזומרז, והוא למעשה כמו מספריים, הוא חותך את ה-DNA, ולא רק שהוא חותך, הוא יכול לחבר אותו גם בחזרה. בצורה כזאת יכול לפתוח ולסגור אותו. זה גם אצל בני אדם וגם אצל חיידקים, כן. כי בכל מקרה יש, ואצל בני אדם זה מאוד מאוד ארוך, ובגלל זה צריך מסוגלים לעשות את זה. עכשיו, זו ריאקציה שדורשת אנרגיה, ATP, אתם כבר יודעים שזה דורש אנרגיה, אבל זה לא... כזאת אפשר לפתוח את הפלונטרים ולמעשה למנוע את יצירתם. אז פשוט רק כדי להראות לכם איזה בעיות טכניות מורכבות זה הסליל הכפול גורם לו, אבל מצד שני איזה פתרונות מעולים נמצאו לזה. אז ההכפלה של DNA זה פרטים נוספים, היא זקוקה לשני דברים. ראשית כל, היא זקוקה לתכל. אי אפשר להתחיל לשכפל DNA, אם יש לי חתיכת DNA, הוא לא יבוא, אי אפשר לשכפל אותו סתם ככה. צריך שיהיה פה איזשהו מקטע שממנו ההכפלה מתחילה. וצריך גלופה, זאת אומרת, אני לא יכול לייצר DNA באוויר. אני יכול לייצר DNA רק כאשר יש לי סיב אחד שעליו אני בונה את הסיב השני. זה המשמעות. יש מכונות שיודעות לקחת DNA ולבנות אותו ככה, לבנות צלילים. אנחנו משתמשים בכאלה הרבה, אבל בתא זה לא קורה. בתא DNA נבנה רק על DNA שקיים, רק על צליל שקיים, והוא צריך משהו כדי להתחיל את זה איתו. בנוסף, אמרתי לכם שיש גם עניין של כיווניות. אז עכשיו אנחנו מגיעים לשאלה הגדולה, מה קורה בקצה?
אני יכול לראות לכם, ובקצה יש לנו מה שמכונה, קצוות הקרומוזומים. לחיידק אין בעיה, חיידק אין קצוות. ברגע שמשהו עגול, אין קצוות, הכל טוב ויפה. לנו יש קצוות לקרומוזומים, וזה הופך את, מסבך את העניין. אני הכנתי לכם את האנימציה הקצרה הבאה. יש לכם פה מקור הכפלה, שני סיבים, אנחנו פתחנו אותם כבר בשבילכם, ומפה אנחנו מתחילים. זה החתיכות RNA, או החתיכות שמהם זה יתחיל. זה לא יכול להתחיל סתם כך, זה חייב להתחיל מאיזשהו מקום, והמקום הזה נקבע על ידי מקטעי RNA קטנים, אחר כך תדעו מה זה RNA, כרגע זה מבחינתכם כמו DNA, הם קטנים שמתחברים לפה שאתה יכול לבנות אותם, כאן. RNA הוא יכול לבנות על בסיס בלי שיש לו התחלה, אבל DNA רק שיש התחלה. הנה, וזה נגיע ככה, עכשיו הגענו לקצה. עכשיו, מה עושים בקצה? נשארו לנו קצוות חשופים, וזה בעיה רצינית, כי מהבעיה הזאת נובע שהקצוות של הקרומוזומים שלנו כל הזמן התקצרו. זה לכן מה שקורה, אבל פה יש צילום של חלבון שנקשר לקצוות של הקרומוזומים, רק להראות לכם שיש שם משהו. ואיך אנחנו יכולים לשכפל את לעשות הקצוות? אז קודם כל, כמו שאמרנו, צריך תכל, צריך משהו שמתחיל, צריך גלופה או טמפלייט, ויש כיווניות. אם לא היה כיווניות, זה גם לא היה יוצר בעיה. כלומר, אי אפשר להגיע עד הקצה. זה כמו לעשות סנפלינג שאין לך מאיפה לתלות את החבל שלך כבר. אתה לא יכול, אם חסר לך מקום אחרון, אז קיצור, הקצוות חסרים. למה זה קורה? כי זה כיווני. אני אראה לכם את זה פה, רואים את זה ממש יפה. אני אראה אחורה. יש שני סיבים. כל אחד מהסיבים האלה למעשה עובר, הולך לכיוון אחר, אבל הכיוון, מותר לשכפל רק לכיוון של החץ. אתה רואה את החץ? רק לכיוון הזה. עכשיו, אם אתה צריך תכל, אתה צריך משהו, אז אתה צריך שיהיה לך פה משהו שיכול להתחבר, ומפה הלאה אתה מגדל. אבל מפה אתה לא יכול ללכת לכיוון הזה, אי אפשר ללכת לכיוון הזה. ואז נשאר לנו פה חד סיבי, וחד סיבי זה לא טוב, חד סיבי מתפרק. אתה שואל איזו שאלה טובה, למעשה אפשר לשים פה תכל, אבל אחרי שזה מסתיים, התכל למעשה מפורק. התכל עשוי מחומר אחר. ואנחנו נראה את זה בסרטון, אני מקווה שזה יהיה ברור. זה באמת מורכב, ואני מביא את זה מסיבות, כי זה משמעותי. למעשה אחת הסיבות שאנחנו מזדקנים, אחד המנגנונים של ההזדקנות זה בדיוק העניין הזה, המנגנון הזה של קיצור. כי כל מחזור שכפול למעשה גורם לזה שהקרומוזומים שלנו מתקצרים. וכמו שאמרנו, אם אתה יצור פרוקריוטי, בעל קרומוזום העגלי זה לא קורה, אבל כשיש לך קצה, זה תמיד יתקצר. ובאמת לקרומוזומים אוקריוטיים יש רצפים מיוחדים בקצפות, זה לא סתם רצפים מקודדים, אלא יש שם קצוות עם חזרות שמכונים טלומרים, הם שונים. והם אומנם לא מונעים את ההתקצרות, אבל הם דוחים את הפגיעה באזורים מקודדים. אם יש לי משהו בקצה, נגיד האינפורמציה רק מתחילה מפה, וכל זה למעשה, זה לא נורא אם זה יתקצר כל פעם. אבל באיזשהו שלב, כשזה יסתיים, כשהוא יגיע לפה, אז יהיה רע מאוד, ואז אנחנו נתחיל להזדקן. באמת, זה כנראה אחת הסיבות העיקריות להזדקנות, זה ההתקצרות של הטלומרים. אני יכול לקחת תאים מהגוף שלכם ומהגוף שלי, לגדל אותם במבחנה, לא בצלחת, והם יעשו משהו כמו 20-30 חלוקות. שלכם אולי יעשו 30, שלי יעשו 20. ואז באיזשהו שלב התאים מזדקנים ומתים. בדיוק מהסיבה הזאת. אחר כך נראה לכם איך אפשר להתגבר על זה. איך אולי נשאר צעירים לנצח. בואו נראה לכם איך זה נראה בסרט. אופה, סליחה. מה קורה? עוד פעם.
המסרט הזה לא מוכן לעבוד. רק שנייה. בוא נשים משהו אחר. לא. דפק הסרט, רק שנייה. אתם יודעים מה? לא נורא. אני אראה לכם סרט אחר שמראה אותו דבר. Polymerases can only elongate from a free 3' hydroxyl group. The replication machinery builds the lagging strand by a backstitching mechanism. RNA primers provide 3' hydroxyl groups at regular intervals along the lagging strand template. Whereas the leading strand elongates continuously in the 5' to 3' direction all the way to the end of the template, the lagging strand stops short of the end. Even if a final RNA primer were built at the very end of the chromosome, the lagging strand still would not be complete. The final primer would provide a 3' hydroxyl group to synthesize DNA, but the primers would later need to be removed. The 3' hydroxyl groups on adjacent DNA fragments provide starting places for replacing the RNA with DNA. However, at the end of the chromosome, there is no 3' hydroxyl group available to prime DNA synthesis. Because of this inability to replicate the ends, chromosomes would progressively shorten during each replication cycle. This end replication problem is solved by the enzyme telomerase. The ends of chromosomes contain a G-rich series of repeats called a telomere. Telomerase recognizes the tip of an existing repeat sequence. Using an RNA template within the enzyme, telomerase elongates the parental strand in the 5' to 3' direction and adds additional repeats as it moves down the parental strand. The lagging strand is then completed by DNA polymerase alpha, which carries a DNA primase as one of its subunits. In this way, the original information at the ends of linear chromosomes is completely copied in the new DNA. Okay, Zana, לכל השאלות פה, מה ששאלת, למה אי אפשר בקצה, יש פריימר, והפריימר זה מפורק, אבל זה מציג בפנינו גם את הפתרון. לכל בעיה יש פתרון, אבל לא תמיד מפעילים את הפתרון הזה מכל מיני סיבות. למשל, איפה זה מאוד מאוד חשוב שהקרומוזונים לא יתקצרו? מדור לדור? בגנים, נכון, הגנים לא אמורים להתקצר, אבל בואו נסתכל ביצור השלם. איפה חשוב שזה לא יקרה? מה? איפה חשוב ש... אנחנו, זה שאנחנו מזדקנים זה תהליך נורמלי, זאת אומרת, אנחנו אמורים להזדקן. בסופו של דבר, התאים שלנו אמורים להזדקן. מה, איזה תאים שלנו לא אמורים להזדקן? איזה תאים שלנו אמורים לשמור על האורך של הקרומוזומים תמיד? מה? תאי הרבייה, בדיוק. אם תאי הרבייה היו מתקצרים, אז הם היו קצרים אצלי, והצאצאים שלהם היו עוד יותר קצרים, והם היו נעלמים תוך מספר קצן של דורות. וזה אסור שיקרה. לכן, הטלומרז, בתאי הנבט יש טלומרז, שלא רק שהוא שומר לאורך של הקרומוזום, הוא גם יכול להאריך אותם. לגרום לזה שהם לא יתקצרו, אלא יתארכו. וכמו שאמרתי, יש את הטלומרז זה מה שראינו למעשה בסרט, יש להם מבנה מיוחד, חזרות קצרות זהות רבות, ואנזים הטלומרז יכול להאריך את הקצוות. אם ככה, אם יש טלומרז, אז למה אנחנו לא חיים לנצח? אז הטלומרז לא פעיל בכל התאים, הוא טעים בתאי הנבט, בעיקר בתאי הנבט שלנו, כי זה באמת מה שחשוב שישמר. ובעיקרון תאים שיש להם טלומרז יכולים להתחלק לנצח. אמרתי לכם, אני יכול לקחת תאים מהגוף שלי, מהגוף שלכם, לגדל אותו בצלחת. אם אני אכניס לו טלומרז, הוא ימשיך לגדול ללא הגבלה. הם יכולים להמשיך לעשות לא רק 30 חלוקות כרגיל, הם יכולים לעשות גם 300 חלוקות. למעשה שום דבר לא יגביל את מספר החלוקות שלהם. אז השאלה היא, מה זה מזכיר לכם, איזה תאים? כן.
אפשר אולי, אפשר אולי. השאלה אם היו התוצאות של זה. למשל, איזה תאים אתם חושבים שיש להם עוד טלומרז? כן. נכון, בתאים סרטניים יש טלומרז. אז עצם זה שמבטאים טלומרז בתאים לא גורם לנו סרטן, אבל אם יהיה להם טלומרז, זה יכול להיות שלב בדרך לסרטן. לכן אני עוד לא שמעתי אף אחד שביטא טלומרז באופן מלאכותי בבני אדם. אני לא יודע מה קרה כשעשו את זה בעכברים, אני לא יודע, אבל זה בהחלט יכול לגרום לתופעות בלתי רצויות. בסופו של דבר אנחנו... התאים שלנו וכן הלאה נועדו לחיות כך וכך, יש להם כל מיני מרכיבים נוספים, וזה לא כמו לגדל תאים בצלחת. אבל אולי יום אחד נפתור את בעיית ההזדקנות על ידי עודף טלומרז. אם ככה, זה היה קצר מאוד על טלומרז ועל טלומרים. אני יודע שזה קצת מורכב, אני רציתי אבל להכניס את זה, זה היה לי חשוב, למרות שאני לא רוצה להיכנס יותר מדי למנגנונים מולקולריים של בדיוק DNA, תכל, RNA וכן הלאה, כי מכאן נותנת לכם הצצה לאיך דברים כאלה שהם לכאורה נורא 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 ספציפיים, נורא מורכבים, יש להם משמעות על חיי היומיום שלנו, על תהליכי הזדקנות וכן הלאה, איך זה מתבטא, איך אנחנו יכולים ממנגנונים כאלה להסיק על תהליכים שאנחנו כולנו מכירים. מכאן אני רוצה קצת לספר לכם איך ה-DNA ארוז. כי אריזה של החומר התורשתי היא אתגר מאוד מורכב. כל קרומוזום למעשה מכיל שתי מולקולות DNA שהן מאוד מאוד ארוכות, מכילות מאות מיליוני בסיסים. אני חושב שאני לא אטעה אם אני אגיד שה-DNA היא המולקולה שמכילה הכי הרבה אינפורמציה ביקום. זאת אומרת, מולקולה שמכילה כמות אדירה של אינפורמציה. עכשיו, היא לא בהכרח הפולימר הכי גדול. אני יכול לגדל, לעשות סיב של ניילון שיהיה יותר גדול, אבל זה יהיו חזרות שכל הזמן חוזרות על עצמן. לעומת זאת, ה-DNA מכיל אינפורמציה, הוא מקודד לאינפורמציה. זה פלא שאין כדוגמתו, והוא מכיל המון המון אינפורמציה, כל מולקולה כזאת. וכל קרומוזום שלנו למעשה מולקולה אחת, או למעשה שתי מולקולות DNA שמחוברות אחת לשנייה, שמקודדות אינפורמציה כזאת, שזה יכול להיות למאות ולאלפי גנים. יש כאלה צורים שבהם יש, נגיד, בדרוזופיה יש בסך הכל 4 קרומוזומים, יש להם 24,000 גנים, זאת אומרת, אולי משהו, 14,000 גנים, לא משנה, מספר מאוד מאוד גדול של גנים. גם אצלנו, לנו יש 23 זוגות קרומוזומים, והם מקודדים כמות מאוד גדולה של אינפורמציה. עכשיו, אם היינו פורסים מולקולה כזאת, מולקולה, שזה נראה ממש ממש קטן, זה היה יכול להיות באורך מטר. קרומוזום מספר 1 שלנו הוא קרומוזום באורך מטר. כלל הגנום שלנו הוא 4 מטר. 4 מטר בכל אחד מהתאים הקטנים שלנו, בתוך כל אחד מהמיליארדים של התאים שלנו, יש 4 מטר של DNA. אז איך אנחנו יכולים לארוז את זה? זה לא, בכלל לא פשוט. כי אנחנו צריכים לכווץ את זה לתוך משהו מאוד קטן. אתם זוכרים בהתחלה, באחד השיעורים הראשונים, סיפרתי לכם מה הגודל של גרעין. גרעין תא זה משהו כמו מיקרונים בודדים, זה אלפיות מילימטר. אז למשל, לשם השוואה, אנחנו יכולים לקחת חוט של 400 מטר, שזה מפה ועד, אני לא יודע מה, בית חולים הדסה הר הצופים, ולקפל אותו לתוך ראש סיכה. ועכשיו, לא סתם צריכים לקפל אותו, אנחנו צריכים לקפל אותו בצורה שזה לא סתם לכווץ שזה פנימה ולשכוח מזה. אנחנו צריכים לקפל את זה כך שאפשר יהיה לגשת לכל מקום, לזהות כל מקום, זה צריך להיות קיפול מאוד מאורגן. איך זה נעשה? עכשיו, זה נעשה על ידי חלבונים. כמו שכבר אמרנו מקודם, קרומוזום מכילים DNA, מכילים חלבונים. עכשיו אנחנו יודעים שהחומר התורשתי מקודד ב-DNA, אבל לחלבונים גם יש תפקיד. והתפקיד שלהם הוא לסייע בקיפול. ולצירוף של DNA וחלבונים אנחנו קוראים קרומטין, שזה בא מקרומוזומים. וזה מאפשר את האריזה. רוב החלבונים, יש הרבה חלבונים, סוגי חלבונים שונים, אבל אלה שמשמעותיים כרגע לגבינו מכונים היסטונים. והם למעשה מהווים מין חרוזים כאלה קטנים שעליהם זה מלופף. הנה יש פה צורה אחת להסתכל על זה, וצורה אחרת להסתכל על זה. אולי
נלך פה, אתם יכולים לראות, זה הירוק והצהוב, זה הסליל הכפול של ה-DNA, ופה באמצע יש חלבונים שמאפשרים את הקישור של ה-DNA ואת הקישור המאוד צפוף שלו. אפשר להסתכל על זה שלב שלב, הנה אתם יכולים לראות פה, הלבן זה ה-DNA, הוא מלופף על החרוזים האלה, ולליפוף הזה יש משמעות גם ברמה של בקרה, גם בכל מיני רמות אחרות, אבל כרגע בעיקר ברמה של האריזה. הוא מאפשר לנו לארוז את ה-DNA בצורה מאוד מכווצת. יש לנו דרך אחרת להסתכל על זה, זה כבר הכל ביחד, בואו נתחיל מפה. זה ה-DNA העירום, סליל כפול, זה כשהוא על החרוזים האלה. זה כבר 10 ננומטר, זה היה 2 ננומטר, 10 ננומטר. אחר כך זה נעשה, זה מבנה קצת יותר מורכב של שרשראות כאלה ביחד. זה כבר למעשה כל הקרומוזום, הקרומוזום מחובר ביחד. ככה הקרומוזומים האלה נראים. עכשיו, בדרך כלל, שנייה. יש ה-DNA יכול להיות בשני מצבים, הוא יכול להיות במצב של קרומוזומים מכווצים, או שהוא יכול להיות פרוס בתוך התא בצורה קצת פחות מכווצת. גם אז הוא ארוז בצורה מאוד מאוד מדויקת, אבל הוא קצת פחות מכווץ מאשר קשור לקרומוזומים. וההבדל הזה בין אריזת הקרומטין היא תלויה במהלך מחזור התא. במיטוזה, כשהתא צריך להתחלק, הקרומוזומים מתכווצים, ואנחנו מקבלים את הצורה המוכרת של הקרומוזום, מצב הצורה. אני צריך לזכור לא להשתמש באדום פה. הצורה הזאת של קרומוזום היא אופיינית למצב שאתה מתחלק. ובאינטרפאזה, כלומר שאר מחזורתה, הקרומטין פחות מקובץ והוא נראה יותר כמו שראינו אותו פה, מפוזר בתוך. זהו, אבל הוא מפוזר בתוך אזור, הם לא כולם מעובבים אחד עם השני, תחשבו, זה לא רק שיש את המטר של חוט, הוא צריך להיות ארוז כך שהוא לא יסתבך עם חוטים אחרים. אוקיי. ואנחנו יהיה לנו שיעור על אפיגנטיקה, ואז נלמד שמה שאזורים שונים של הקרומטין ארוזים במידה שונה. יש כאלה שמקובצים יותר, יש כאלה שמקובצים פחות. הנה סתם תמונה, אני חושב שזו תמונה שכבר ראינו אפילו. הנה, אתם יכולים לראות גרעינים של תאים באינטרפאזה, הם שחורים כאלה, כמו מה שמוקף פה בעיגולים האדומים. או, רגע, מה קורה פה? סליחה, לא. או כשאפשר לראות הקרומוזומים, זה מה שמסוים מצויר פה בחום כזה. זה תאים מיטוטיים מול תאים לא מיטוטיים. שימו את זה קצת למטה, נראה שזה גם די רעש. זהו. עכשיו, בזמן חלוקת התא, כל קרומוזום נחתך לשתי קרומטידות, וכל קרומטידה מתחלקת לאחד מתאי הבת. קצת למדנו כבר על מחזור התא, אולי נגיע לזה עוד פעם לקראת סוף הקורס. אבל בשלב השכפול, כל קרומטידה משוכפלת. למעשה כל קרומטידה משוכפלת ומתקבל שוב קרומוזום כפול. לפי השיטה של ההכפלה, של השכפול שלמדנו היום, שאנחנו מתחילים במקום אחד, הולכים, עכשיו יהיה לנו פה כפול, ובמקור היה, נצייר לכם את זה, זה סיל כפול. ועל כל אחד מהם נוצר אחד חדש. במקור זה היה אחד. למעשה קרומטידה עם קרומוזום קרומטידה אחת אנחנו אף פעם לא רואים. למה אנחנו לא יכולים לראות קרומוזום קרומטידה אחת? שזה לא לגמרי מדויק, זאת אומרת, בדרך כלל כשאנחנו מקבצים את התאים, כשהם מתקבצים, זה אחרי שהם סיימו את ההכפלה הזאת. כדי לתפוס קרומוזום קרומטיד אחת, אנחנו צריכים לעשות את זה מיד אחרי שהם התחלקו ולפני שהם חזרו ממצב מקובץ למצב פחות מקובץ. אבל אתם יכולים לראות את זה פה, פה אפשר לראות את זה נחמד. פה עשו איזשהו סימון, סימון רדיו-אקטיבי, כך שרק אחת הקרומטידות מסומנת והשנייה לא מסומנת בסימון רדיו-אקטיבי. זה למעשה אחת ההוכחות שמראה שה-DNA, שצורת ההכפלה של ה-DNA נעשית בצורה כזאת, שנעשית מקרומטידה לקרומטידה.
אוקיי, מה זה? מה זה? סליחה. הנושא הבא שאני רוצה להיכנס אליו זה השאלה כיצד... מה היה משיקופית? אז כיצד היה מקודד על הקרומוזום ומתורגם לחלבון? אני חושב שאנחנו ניכנס לזה יותר בפירוט בשבוע הבא, אבל אפשר נתחיל לדבר על כמה דברים כבר עכשיו. אם ככה, ה-DNA למעשה משועתק ל-RNA. ותכף תראו מה זה RNA, בהלה. וה-RNA עובר תהליך של עיבוד. ה-RNA יוצא מהגרעין ועובר תרגום לחלבון. ולא כל ה-RNA מתורגם, כי יש גנים רבים שפעילים כ-RNA, ויש עוד הרבה דברים שבכלל אין להם פעילות, ותהליך התרגום מתבצע לריבוזום. זה דברים שנעבוד עליהם קצת שבוע הבא, בצורה יותר מפורטת. אבל לפני שנעשה את זה, אני רוצה שנלמד על הקוד התורשתי, כי אמרנו שארבעה בסיסים למעשה יוצרים את כל הקוד הגנטי. יש לנו רק ארבעה בסיסים, את ה-A-T-A-C-G האלה, ושאלה איך אתה יכול מארבעה בסיסים ליצור קוד. עכשיו, לא יודע אם מכם מעט מחשבים וכן הלאה, אתם יודעים שאנחנו בדרך כלל משתמשים בקוד בינארי, קוד של 0 ו-1. ואיך אני יכול ליצור מילה מ-0 ו-1? אני צריך להשתמש בהרבה 0ים ו-1ים. אותו דבר כאן. השאלה לכמה מילים אני צריך לקודד. אז יש לנו ארבעה בסיסים, אין לנו רק 0 ו-1, יש לנו כאילו 0, 1, 2 ו-3. מי שמכם למד, זוכר חשבון, זה קוראים לזה בסיס... בסיס 4, לא? אבל השפה מכילה 20 מילים. איך אני יכול באמצעות 4 אותיות ליצור 20 מילים? אני יכול לעשות למעשה הרבה מילים באמצעות 4 אותיות. זאת אומרת, אם אני אקח איזה שהם 4 אותיות, אני יודע, א', ב', ג' וד', אני יכול ליצור למעשה כמות אינסופית של מילים מהזה, לא לכולם תהיה משמעות, אבל זה. אבל אם אני אבוא עם ההגבלה ואני אשאל אתכם כמה מילים אני יכול ליצור שהאורך שלהם הוא רק 3, או 4, או 5, או 10, אז זה כמובן מוגבל. אבל אני יודע שהשפה מכילה 20 מילים, אני יודע שיש לי 4 אותיות, השאלה היא מה יהיו אורך המילים שאני צריך להשתמש בהן. כמה אותיות אני צריך להשתמש במילה? בוא נבדוק. מה יהיה אם יהיה לי רק אות אחת, כמה מילים אני אוכל לעשות? יש לי 4 אותיות, כמה מילים אני יכול לעשות אם מותר לי רק אות אחת במילה? יש לי רק ארבע. יש 4 אפשרויות, המילה יכולה להיות T, המילה יכולה להיות A, יכולה להיות C או G. כמה מילים אני יכול לעשות אם יש לי 2 אותיות? אם אני אראה לי מפחד את הלוח, אני אקצה לכם בצורה. בואו נעשה קוד 2, ונלמד, אם היה לנו רק 2, נעשה לי ירוק. אז אני יכול לעשות, בואו נתחיל עם A, אני יכול לעשות AA, אני יכול לעשות AT, אני יכול לעשות TA, אני יכול לעשות... TT, נכון? אני יכול לעשות AC, נעשה CA, AC, AA כבר יש לי, אני יכול לעשות CC, וכן הלאה. בוא נמשיך נעשה ונראה כמה יש לנו עוד. אני יכול לעשות AG, אני יכול לעשות GA, אני יכול לעשות GG, אני יכול לעשות CG, GC, בקיצור, אתם יכולים לעשות זה, אני יכול לתת לכם דרך יותר פשוטה, אפשר לחשב את זה. למעשה, האפשרות היא 16 צירופים אפשריים שונים. זה מספיק? לא. אז מה האפשרות, מה הבא? אם לא 2, אז כמה? 3, נכון. אז כמה אני יכול ב-3? ב-3 אני יכול לעשות 64 מילים שונות.
אז השאלה אם הקוד מכיל 16, אנחנו יודעים שזה לא אפשרי, 64, אולי, בוא נראה, זה יכול בעיקרון להיות גם יותר. התשובה היא 64, ויש לה 20 מובנים שונים. ואז יש לנו עוד שתי אפשרויות. יש לנו, אנחנו בסך הכל צריכים 20 מילים, אנחנו צריכים קצת יותר, נגיד 21 מילים, כי אנחנו צריכים מילה אחת שאומרת לנקודה. אז 20 מילים בנקודה, אז 21. אז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, יש לי 20 מילים ו-44 מילים שהם ג'יבריש. זה כמו בעברית, ואני יכול לעשות כך וכך מילים שחלקן יש להם משמעות וחלקן אין להם משמעות. או שאני יכול לעשות שלכל ה-64 האלה תהיה משמעות וחלק מהם פשוט תהיינה מילים נרדפות. הנה, אז או שיש לנו 44 מילים חסרות מובן או שיש לנו מילים נרדפות. עכשיו, אם האפשרות השנייה הייתה נכונה, שיש לנו 44 מילים חסרות מובן, אז רוב המוטציות, רוב המקרים שבהם אנחנו נשנה איזשהו בסיס, אנחנו נקבל מצב של חוסר משמעות. אנחנו יודעים שזה לא כך, וב' אם זה היה כך, זה היה רע מאוד, בגלל שאם אנחנו מקבלים משהו שהוא חסר משמעות, אז למעשה לא היינו יכולים לקבל חלבון, וזה היה יכול להיות מאוד, מאוד רע. לא שככה מוטציה תמיד בסדר, אבל ברוב המוטציות הן לא יוצרות מצב של חוסר משמעות. כלומר, הקוד הוא מה שמכונה קוד מנוון. מנוון זה למעשה שזה, אם יש לי 3 מילים לאותה משמעות, אם אני יכול להגיד כיסא ומושב ואני לא יודע מה עוד משהו, אני חושב על מילה אחרת, אומרים שנגיד בערבית יש לגמל 300 מילים, זה מה שנקרא קוד או שפה מנוונת. מנוון לא בלשון רע, זה לא ניוון גרוע, במקרה הזה זה אפילו טוב, זה רק אומר שיש חזרה על מילים. אז בואו נראה. אם ככה, מתוך 64 אפשרויות, יש 61 מקודדות לחומצות אמיניות, ולחלק מהן יש עד 6 קודונים שונים. ולחלק יש רק 1 או 2. מיד תקבלו את הקוד הגנטי. עכשיו, ושלושה מהם הם קודוני פסק. קודוני פסק זה כאלה שאומרים שזהו, זה מפה לא ממשיכים לתרגם הלאה. הנה למשל, זה הניסויים המקוריים שבהם עשו את זה, לקחו נגיד שרשרת של AAAAA או CCCCC, אחר כך תגיד, תראו מה זה היו איזה, וראו שמקבלים נגיד פה ליזין, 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 ליזין זה אחת החומצות אמיניות, פרולין זה אחת אחרת, אבל אם אנחנו נסתכל על כל הקוד, זה מה שחשוב בסך הכל, אז יש לנו את האות הראשונה, האות השנייה והאות השלישית, ונגיד החומצה האמינית הזאת, סרין, מה שכתוב פה זה פנילאנלין לוצין, לכן הלאה, אתם לא צריכים לזכור את השמות, אז נגיד זה סרין, יש לו 4 קודנים שונים, למעשה יש לו עוד, לדעתי יש לו עוד איזה 2, אולי אני טועה. נכון, של סרין יש רק 4, יש כאלה שיש להם 6, הנה להוציא למשל יש 6. יש 6 קודונים שונים שאומרים למעשה את אותו הדבר. ומה בצורה כזאת, ה-DNA יכול לעבור תרגום לחלבון. אבל DNA לא עובר תרגום ישירות לחלבון. למעשה מה שמכונה הדוגמה המרכזית של הביולוגיה, זה מצב שבו ה-DNA עובר שיעתוק למולקולה שקוראים לה RNA, שאני לא יודע, אולי נדבר עליה תכף, או שנדבר עליה שבוע הבא, וה-RNA הזה עובר תרגום לחלבון. אז בואו נגיד עוד רגע כמה מילים על RNA. אז RNA הוא למעשה חומצה אמינית שהיא מאוד מאוד דומה ל-DNA. אם אנחנו מסתכלים על DNA, זה כבר ראינו פעם שעברה, באמת לא פעם שעברה, כמה, לפני חצי שעה, זה המרכיבים השונים של ה-DNA. יש לנו פוספט, יש לנו סוכר ויש לנו את אותו הנוקלאוטיד, ציטוזין, אדנין, גואנין, טימין. RNA, כן, מה שאתם רואים פה בחיצים, זה מולקולה של מימן, אטום של מימן. האטום של מימן שיושב באחד המקומות האלה במולקולה הזאת. אם אנחנו נסתכל על RNA, ב-RNA שם יש מקום מימן, יש לנו חמצן במימן, קבוצת OH, או משהו כמו קבוצת הידרוקסיל,
אתם לא צריכים לזכור את זה. הסיבה שאני מראה לכם את זה, זה רק להראות לכם שהדברים האלה מאוד מאוד דומים, וזה עדיין, התכונות הם שמיים וארץ. ההבדלים בין RNA ל-DNA הם מאוד מאוד גדולים, הם מאוד משמעותיים מהרבה מאוד בחינות, אבל הנה, זה DNA, החיצים האלה, RNA, כמעט אותו דבר. חוץ מה שעוד הבדל אחד קטן, שבמקום תימין יש שם יורציל, במקום T יש U. אז אם אתם רואים U זה סימן שזה RNA. אז מדובר פה במולקולות שמאוד מאוד דומות. מה היתרון שהן דומות? זה שלמעשה הן יכולות לעשות זיווג בסיסים עם ה-DNA. זה למעשה, הן מספיק קרובות ל-DNA כדי להיות, להזדווג. אפשר ליצור סליל כפול של RNA ו-DNA, שאחד מהם RNA והשני הוא DNA. אז כמו שאמרנו, חומצה מאוד דומה, וכמו שיש את ה-DNA פולימרזות שעושות את ההכפלה, אז יש לנו את ה-RNA פולימרזות שעושות את השיעתוק. ואני חושב שאני אראה לכם אולי, אם הסרט הזה יעבוד, אני אראה לכם איך זה עובד, ואנחנו נחזור על זה כבר גם בשבוע הבא. זה עובד. עובד או לא עובד? לא, שגם זה לא, הסרט הזה לא עובד, אבל זה לא משנה, כי אנחנו בכל מקרה נדבר על זה שבוע הבא בצורה יותר מפורטת, על איך ה-DNA הופך ל-RNA, ואיך ה-RNA הופך לחלבון, ועם זה נוכל להבין למעשה מה שמכונה, רגע, סליחה, את הדוגמה המרכזית, את המעבר מחלבון, בוא נראה. את המעבר מ-DNA שהוא מקודד דרך ה-RNA שהוא מהווה תפקיד של שליח לחלבון. ואני אלמד גם שיש הרבה יוצאים מן הכל ולא הכל עובד לפי החוקים האלה. זהו, אני אסיים כאן להיום, קיבלתם המון חומר. אולי עוד דבר אחד לגבי השאלות שנתתי לכם, הצלחתם לפתור אותם בלי בעיות? אני אפרסם את הפתרונות בימים הקרובים, ואולי אפילו היום, ותוכלו להסתכל אם עניתם נכון. אם יהיו לכם שאלות, אני אשמח לפנות לזה זמן כמה דקות באחד השיעורים ולעבור על זה. ואם הכל ברור ופשוט, אז חבל שנבזבז על זה זמן. זהו, שיהיה לכם חצויים נעים.